שלום תלמידים יקרים, היום אנחנו ממשיכים עם החלק ב' של השיעור בנושא מעגלים חשמליים משולבים, והפעם אנחנו נדבר על סוג חיבורים נוספים של חיבור פוטנציומטרי וחיבור אורסטטי. נדבר על חיבור אורסטטי, עקרונות ומאפיינים, כנ"ל לגבי חיבור פוטנציומטרי, אנחנו נצפה בסרטון שימחיש לנו במעבדה איך זה בא לידי ביטוי, וניגע בשאלות נבחרות מבחינת הבגרות. אז פוטנציומטר זה בעצם נגד משתנה, שבעצם אנחנו מחברים את מקור המתח לשתי קצותיו, ומחברים את הצרכן לקצה השלישי, אוקיי? בצורה כזאת ניתן לשנות את המתח בין קצוות הרכיב ממתח הקרוב למתח המקור, ועד לאפס. בעצם יש לנו הווסת, יש לנו הנגד המשתנה משמש כווסת למתח נופל על הנוע. ברעוסטט, הנגד המשתנה מחובר בטור לרכיב המעגל החשמלי, ובו אנחנו רוצים לשנות את עוצמת הזרם, אוקיי? מצד אחד לצד שני, כי הרי למדנו בשיעור הקודם שבעצם ההתנגדות תלויה באורך, וגם בעוד גורמים נוספים, אבל פה אנחנו משנים את האורך, ובעצם ברגע שאנחנו משנים את האורך של הנגד, אנחנו משנים את ההתנגדות שלו, ומכאן אנחנו משנים את עוצמת הזרם לפי חוק אום. אוקיי? עכשיו אנחנו נצפה בסרטון הבא שממחיש לנו במעבדה איך בא לידי ביטוי ההבדל בין חיבור אורסטטי וחיבור פוטנציומטרי. שלום, שמי רחלה תורג'מן, מורה לפיזיקה מישיבת עמית אשדוד, ורציתי לתת לכם 60 שניות על טיפ נפלא להמחיש לתלמידים את ההבדל בין חיבור פוטנציומטרי ואורסטטי. בחיבור אורסטטי מעורב נגד משתנה המחובר למקור המתח ולצרכן בשתי קצותיו. גם בחיבור פוטנציומטרי מעורב נגד משתנה, נורה ומקור מתח, הפעם הוא מחובר בשלוש קצותיו. ההבדל הפיזיקלי העקרוני בין שני שיטות החיבור הללו מאוד מסובך להמחשה על ידי נוסחאות על הלוח ושרטוטים. אם אנחנו ניגשים לניסויים הקלאסיים, בעצם אנחנו משתמשים ברב מודדים שמודדים את המתח ואת עוצמת הזרם, שהתלמידים יכולים לראות את ההבדל העקרוני הפיזיקלי בין שתי המערכות הניסויות באמצעות רב מודדים שעושים הרבה מאוד מדידות והערכים מספרים. על מנת להמחיש את זה בשיטה קלה ויעילה, אנחנו יכולים לראות כאן את החיבור הפוטנציומטרי, שבו הנורה מחוברת לנגד המשתנה בשלושת קצותיו. אם אני מסתכלת על הרב מודדים שונים, אני יכולה לראות שאם אני משנה את המקום של הגררה, במקום מסוים המתח הוא גדול יותר, במקום מסוים המתח הוא קטן יותר, וחלוקת המתח משתנה בהתאם למקום של הגררה. לעומת זאת, אם אני משתמשת בנורה, במעגל פוטנציומטרי, אני יכולה לראות את העוצמה המקסימלית של הנורה ולהבין שהיא מקבלת כאן מתח גבוה, לעומת המקום הזה של הגררה שגורם לכיבוי מוחלט. אם אני עוברת למעגל האורסטטי שמחובר בשתי קצותיו, אז אנחנו יכולים לראות את העוצמה המקסימלית של הנורה ואת העוצמה המינימלית של הנורה מבלי לגרום לה לכיבוי מוחלט. ומבלי להשתמש בהרבה רבי מודדים שיוצרים סיבוך טכני ועודף התעסקות עם מספרים. תודה רבה לכם. אוקיי, בהמשך לסרטון שראינו, אנחנו רואים פה שאלה, שבעצם יש לנו נורה שמחוברת בחיבור אורסטטי, שהנגד מחובר בשתי קצותיו, ובחיבור פוטנציומטרי, ואנחנו צריכים לראות איך משתנים אז איך משתנה עוצמת הזרם בחיבור האורסטטי ובחיבור הפוטנציומטרי, אוקיי? ובאיזה משני החיבורים ניתן לעמם את אור הנורה ואף לכבותה, ובעקבות הסרטון אתם מבינים שמדובר בחיבור הפוטנציומטרי. אז בחישוב עוצמות הזרם, ההתנגדויות והמתחים, אנחנו צריכים קודם כל לקחת בחשבון גם את הנורה שיש לה, היא גם סוג של נגד ויש לה התנגדות משל עצמה, ואת ההתנגדות של הנגד המשתנה, את ההתנגדות הצפויה להתקבל מהנורה, אנחנו משחשבים באמצעות חוק אום, המתח חלקי העוצמת זרם שזה שווה ל-30 אום. בחיבור אורסטטי אנחנו בעצם מחברים את ההתנגדות של הנגד המשתנה וההתנגדות של הנורה, ואנחנו מקבלים שעוצמת הזרם היא
מינימלית, זה 0.17 אמפר, כי בעצם אנחנו מותחים את המקום של הגרה עד סוף הנגד, ואז יש לנו את מלוא התנגדות של הנגד המשתנה, ואת ההתנגדות של הנורה. וההפך בזרם המקסימלי, כן? על סמך אותו עיקרון, אוקיי? בחיבור פוטנציומטרי, כאשר הגרה S נמצאת בקצה B, אז המתח של הנורה משתווה למתח של מקור המתח, וכאשר זה נמצא ב-A, אז בעצם אנחנו גורמים לכיבוי מוחלט, ועוצמת הזרם שווה ל-0, כי הם בעצם... יש לנו פה שאלה מקיץ תשעה, אוקיי? ובעצם שואלים אותנו מה... אנחנו רואים פה את המעגל עם כל הנתונים, אוקיי? ומזיזים את המעגל נייד מהנקודה M לנקודה F, אוקיי? ואנחנו צריכים לקבוע איך תשתנה עוצמת הזרם במדעי הזרם A1 ו-A2. הקביעה היא שהאוריות של A1 ו-A2 גדלות, כי בעצם, קודם כל, העיקרון הוא ששני מדעי הזרם מודדים את אותה עוצמת זרם, כיוון שהם מחוברים בטור. מה קרה במעבר בין M ל-F? אורך הנגד בעצם קטן, ולכן התנגדות המעגל קטנה, ולכן עוצמת הזרם היא גדולה. מוסיפים למעגל תיל חסר התנגדות, ואז פה DM, ופה אנחנו משנים לגמרי את אופן חיבור המעגל, המעגל המעורב הופך להיות אחרת, כי בעצם יש לנו התפצצות של הזרם ו-A1 ו-A2 כבר לא מחוברים בטור, אוקיי? אמפרמטר מספר 1 מודד את עוצמת הזרם הכללית, ואמפרמטר מספר 2 מודד את עוצמת הזרם באחד הענפים. השאר הסעיפים שבעצם לא מוצגים עוסקים באנרגיה חשמלית שבה נלמד בפרק הבא. אוקיי? ואז אנחנו בעצם רואים שהוצפת חוט 1DM משנה לגמרי את הסוג של המעגל החשמלי ואת מורכבותו. ממעגל טורי הפכנו את זה למעגל בעצם מקביל, ולכן במקרה הנוכחי, הפרמטרים כבר לא מודדים את עוצמת הזרם כמו שהיה קודם. אני מפנה אתכם לסיכום השיעור לשאלה מבגרות בפיזיקה בקיץ תשאג, שבעצם עוסקת בעיקרון הפעולה של החיבור הפוטנציומטרי והאלוסטטי. תודה רבה שהשתתפתם בשיעור ובהצלחה בבחינות הבגרות.